אנחנו עכשיו אל משפט נתניהו ואלוביץ', ותמיד אני אזכיר את אלוביץ'. תחשבו מה הוא עבר, כי רצו לגייס אותו להיות עד מדינה, ומה עשו לרעייתו, מה עשו לילדיו. זה פשוט לא יאמן, אי אפשר להפריד בין נתניהו לאלוביץ' במקרה הזה. לא יודע, אני צריך לטעות ולשאול אם אלוביץ' יוכל, או יש מצב שידאג מישהו שהוא ידליק משואה ביום העצמאות שמיד אחרי סיום משפטו. אבל השיאים שם נשברים כל יום, ואלי ציפורי כל יום שם. ובלי אלי ציפורי לא היינו יודעים על הזוועות בתיקים הללו של אלוביץ' ונתניהו. וכמובן אבי וייס, הבלתי נלאה, ושניהם כבר איתנו על קו הטלפון. בוקר טוב לך, הסופר אלי ציפורי. בוקר טוב אבי, ועוד אבי. בוקר טוב לך אבי וייס, טלקום ניוז. בוקר טוב לך ולכל המאזינים. אני רוצה להזכיר את אמיל זולה, כן. שהזכיר לא מעט בעלי תפקידים, אבל אני אזכיר שניים, גנרל ביו, שהייתה בידו ראייה מוצקת לחפותו של דרייפוס והילים אותה, ואת הגנרל פליה ורסרן רברי, שניהלו חקירה מרושעת מוטה באופן מפלצתי. אנחנו גילינו בחמישה ימי החקירה את האנשים האלה. קוראים להם תת ניצב יואב תלם, שהוא מגלם בדיוק את האנשים שטו. ואני יחד עם אלי כל ערב בערוץ אני מציג מסמכים שמראים שכל הטענות העיקריות שלו הן שקריות. בהמשך אני גם אוכל לתת דוגמאות, ואתה ציינת כאן אחד מהם, זה הנושא של אור אלוביץ' ושאול אלוביץ', שאור היה צריך לשכנע את אבא שלו לזרוק את עורך דין ז'ק חן ולקחת עורך דין שיהפוך אותו לעד מדינה. זה לא, הוא פחות רלוונטי, אור, רלוונטי זה האבא שעמד כחומה בצורה. ובאמת, האיש, לדעתי, לענייני המשפט שעל סדר היום, הייתי נותן לו להדליק משואה לשאול אלוביץ'. אבל רגע, אבי, אלי, כן. מה הכותרת של הדברים שלך מאתמול? הכותרת שלי שהחלה מרוץ ההישרדות של אנשים שתקעו את התיקים, מה שניסה אתמול לעשות תת ניצב יואב תלם, קצין בכיר במשטרה וגם ראש אגף חקירות ומודיעין, וזה שניהל את צוות החקירה בתיק 4000, ניהל אותה, יזם אותה, יזם תרגילי החקירה, בא לבית המשפט אתמול והציג את עצמו, אתה יודע איך הוא הציג את עצמו אבי? No. כפרשן. כפרשן. שואלים אותו על האיומים של החוקרים שלו על ניר חפץ, איומים מפורשים בפירוק התא המשפחתי, לא תראה את הילדים שלך, לא תראה את אשתך, אנחנו נטיל עליך את הפצצה הזאת של המקורבת. ושואל אותו בן צור, תגיד, זה איום? אז הוא אומר, לא. אבל שאני מפרש את החוקרים שלי, כך הוא אמר, פעם אחר פעם. לא, הוא אומר, אני פרשן, אתה תשאל את החוקר. אני הפרשן של החוקרים, תשאלו את החוקרים, אני הפרשן. איך, איך, איך האנשים האלה מגיעים למשטרה? אז תראה, המילה פרשן לא נכנסה סתם, הוא משדר מצוקה אדירה מיום ליום, כי הוא מבין שהוא נפל בלשונו, הוא הודע בעבירות. קשות מאוד. והשופט ברם אמר, הייתה לשופט ברם איזושהי הערה חשובה, נכון? בעניין הזה הוא אמר משהו. הם אמרו לו, אל תעקב חקירה. אתה היית ראש צוות חקירה. לא, אמר לו שמדובר באמירות מפורשות ולא בשום פרשנות. נכון, הוא אמר לו, לא צריך לפרש את זה, הוא אומר לך דברים. מדובר באמירות מפורשות, הוא התכוון של איומים. כלומר, הוא לא מאמין לו. ברם וגם השופטת העירה לו שאתה ניהלת את קו החקירה, לא מאמינים לאיש הזה, ואי אפשר להאמין לו, כי התשובות שלו באמת, הוא ראו אותך מקמק לשון, הוא חושב שהוא חכם גדול, אבל אי אפשר. לא, לא, זה ברור שהוא סוג של טמבל, זה ברור לחלוטין שהוא סוג של טמבל, יואב תלם. לא, הוא לא טמבל. אני אגיד לך מה צריך לעשות. בסופו של דבר יצאו הפרוטוקולים תוך שבועיים שלושה מלאים של כל ימי החקירה שלו. וואו. ואז צריך לאסוף את כל הציטוטים המרכזיים שבהם הוא הודע
בעבירות פליליות ובעבירה בעלים של זכויות חשודים בסיסיות, להגיש את כל התיק הזה למחש ולדרוש. כן. תכף אני שואל אותך לגבי דלתיים סגורות עם ניר חפץ והגברת ההיא. אבל כן, הייתה לך הערת ביניים שיואב תלם הוא לא טמבל. מה הוא, אבי וייס? הוא מכחיש מדע. הוא סותר את המדע. הוא אמר בבית המשפט דבר שרק בגללו הוא צריך להוריד את הדרגות וללכת הביתה היום. הוא אמר שיקונים, מחקרי תקשורת, סלולריים, הם לא אמינים. זה כמו שתגיד שטביעת אצבע זה לא אמין. וזה סגן ראש אגף החקירות. לא יאמן דבר כזה. האיש הזה לא יכול להיות סגן ראש אגף החקירות אם הוא טוען שדברים שיוצאים מהמחשב, מהסלולר, מהאנטנה של הסלולר, שחברת הסלולר נותנת את זה לפי צווים, אלפי צווים, בשנה ומאות הרשאות, בידי שנה על פי איכונים סלולריים, והוא אומר זה לא אמין. איך אדם הזה שמתכחש למדע הוא סגן ראש אגף החקירות? זה לא יאמר. כן, תראי, ציפורי, למה הם מתעקשים על הגברת הזו של ניר חפץ, אתה יודע, זאת שהסתובבה פתאום כשהוא נחקר והוא ראה אותה וכמעט קיבל, אני לא רוצה לומר מה, למה הם מסתירים אותה? למה זה בדלתיים סגורות? מה קרה? זכות לפרטיותה, ואפשר להבין את זה. כן, לא, אני, לא, אבל, בסדר, אני רוצה להבין, אבל מה אנחנו כן יכולים להבין מהעניין הזה של ההתנהלות של יואב תלם, תת ניצב יואב תלם מול ניר חפץ? אנחנו רק יכולים להגיד שהיה חיפוש לא נעים. היא בכלל לא הייתה חשודה, ודבקו לה בשש בבוקר, אמרו לה, תתלבשי עם דלת פתוחה שלושה גברתנים, דרך כלל זה לא בדלתיים סגורות, הובילו אותה לחקירה, היו שאלות לא נעימות, אנחנו לא יודעים מה זה תחת... האשימו אותה בהשמת שווא על הלבנת הון, שאין לה הון. נכון, והם צפו בה כשהיא מתלבשת? מה? הם צפו בה כשהיא מתלבשת? הדלת הייתה פתוחה, כך לפי ה... יו. לאן עוד... והם לא אפשרו לה לדבר עם אביה. בטלפון היא בקשה להתקן אותו, הם לא אפשרו גם, הביאו אותם שיש בפוקר לחקירה... משפילה מאוד. יש לי שאלה, הדברים מהחקירה וההתנהלות בדלתיים סגורות, הדברים הללו יש מצב שאנחנו נדע מה נאמר שם, או שזה חסוי ואין מצב? לא, חסוי. זה דברים חסויים. אני אומר לך שזה על כמה שאני מבין אתה יודע, מרחוק מסביב, זה היה אומנם חקירה קצרה, אבל משפילה מאוד, שאלות חודרניות. יואב תלם, אני חושב, מנותק, לא רק מנותק. רגע, כשהיא התפשטה, רגע, כשהיא התפשטה, יואב תלם היה שם? לא. יואב תלם לא היה. אנשים שלו. טוב. זה אנשים שלו, והוא זה שהגה לפי החוקרים את תרגיל החקירה הזאת. מתחילתו ועד סופו, ואז הוא מופיע בבית משפט ואומר, אני מפרש אותו. כן? ולא רק זה אומר... לא עודכנתי, לא אישרתי, לא הנחיתי, לא ידעתי על השאלות ששאלו איתנו, באמת, תגיד, אתה תת ניצב, ככה לוקחים אחריות, הוא כל הזמן אומר, אני לוקח אחריות, ומה שהוא עשה אתמול, הוא הסיר את האחריות ממנו, וכמו שאבי אומר, הוא צריך להניח את המפתחות על השולחן, הוא לא יכול להמשיך לשרת כקצין חקירות בכיר במשטרת ישראל. אוקיי. זה בלתי מתכוון על הדעת. אוקיי, והשופטים אתמול משהו, אלי, ומשפט אחרי זה סיכום שלך? אני אומר שהשופטים, אני יודע שאתה שואל את כל השופטים, השופטים לא האמינו. אני יכול להגיד לך בקדור, השופטים מה? לא האמינו את התשובות שלו. לא האמינו. כן, והשופט ברם ממשיך להיות אותו ליטיקנט. כן, האקטיבי מאוד, אבל גם פרידמן פדמן הצטרפה וגם עודד שחם. כן. אני יכול להגיד לך, לא האמינו לו, אבי, אי אפשר גם להאמין. כל מי שיושב באולם מבין שזה, איך בן צור קרא לזה, דקלומים אביליים. וואו. כן, משפט סיכום שלך, אבי וייס. אני מוכיח, וכל ערב אני עושה את זה בשידורים, מסמכים שמוכיחים ששום מילה שלו, בעניינים מרכזיים לא נכונה. לדוגמה, הוא אמר שהיומן של פילבר לא היה בידינו, והצגתי אתמול מסמך של הסגן של יהודי תירוש שאומר בפורש המסמך היה בידיו. המסמך הזה מזכה, כל מסמך מזכה הוא אילים, זה דבר שלא מתקבל על הדעת, וככה נחשף פתירת התיק בעידוד שלו. זה פשוט חשוב לדעת, שהציבור ידע שכל האמת על החציפות של תפירת התיק
פצצות בעדות שלו. אוקיי, אבי וייס, הסופר, א' ציפורי, אני מאוד מודה לך. תודה לכולם, בוקר טוב. תודה. ביי ביי. עכשיו תחשבו שוב. אני כבר לא בגיל שאני צריך ל... תחשבו מה היה קורה אם לא הייתם מקבלים את האינפורמציה, עזבו דעה שכל אחד יחזיק בדעה משלו. אם לא הייתם מקבלים את האינפורמציה הזאת של אלי, של אבי, של כנרת וכל החבר'ה הטובים שמשדרים לנו ישירות מבית המשפט, תארו לעצמכם איפה הייתם חיים.